ג'אווה סקריפט היא שפה שנחשבת לדיינמיק טייפ פרוגרמינג לנגוויג'. מה זאת אומרת דיינמיק טייפ? הכוונה היא שאם את יוצרת משתנה, ולמשתנה יש כמובן שם, כי לכל משתנה יש שם, ואת מכניסה לתוך המשתנה שיצרת ערך מסוים, הטייפ של המשתנה הוא בהתאם לערך שהכנסת. למשל, אם יצרתי משתנה בשם temp, והכנסתי לתוכו את הערך ABC, הטייפ של המשתנה הוא string, כי הכנסתי ערך מסוג string. וכיוון שזו שפה שנחשבת לדיינמיק טייפ פרוגרמינג לנגוויג', הטייפ של המשתנה יכול להתעדכן תוך כדי ריצה, בהתאם לערך שאת מכניסה. כלומר, כרגע, אם אני אדפיס למסך את מה שמחזירה לי, מחזיר לאופרטור type of, כשאני שולח את השם של המשתנה temp, כרגע מה שהודפס למסך, בואו רק נדאג שתהיה ירידה לשורה חדשה, כרגע מה שהודפס למסך זה string, כי הטייפ של temp הוא string, כי הוכנס ערך מסוג string. אבל אם אחר כך אני אכניס לתוך temp ערך מספרי, למשל 12, 12 זה כבר ערך מטייפ number, ואני אבדוק עכשיו, אדפיס למסך את הטייפ של temp, אני אראה שטייפ של temp כבר לא string, אלא number. אם ננסה להריץ את הדוגמת קוד הזאת, אפשר לראות לפי הפלט, שהטייפ של temp היה string, אחר כך הפך לנאמבר. באופן דומה, אם אני אכניס עכשיו לתוך המשתנה temp ערך מסוג בוליאן, כמו true, הטייפ בוליאן יש בו שני ערכים, true ו-false, רושמים ככה במילה, true או false. עכשיו אם אני אבדוק את הטייפ של temp, כלומר ידפיס את מה שהאופרטור type of מחזיר כששולחים את temp, אנחנו נקבל למסך בוליאן. עכשיו, אם כבר מדברים על טייפס, אז יש טייפ מאוד מיוחד שנקרא undefined. ובטייפ undefined יש ערך אחד בלבד, undefined. אם את מנסה להדפיס את מה שמחזיר האופרטור type of, כששולחים שם של משתנה, שטרם הוכנס לתוכו שום ערך, אז הפלט שיהיה למסך הוא undefined, שזה אומר הטייפ של המשתנה, במקרה הזה המשתנה A, שטרם הוכנס לתוכו ערך כלשהו, הוא undefined. בטייפ בוליאן יש שני ערכים אפשריים, true ו-false. בטייפ string יש הרבה מאוד ערכים, זה הרבה stringים, אין סוף strings. בטייפ number גם כן, אין סוף מספרים אפשריים. בטייפ undefined יש ערך אחד שנקרא undefined. זה מה שמיוחד בטייפ undefined. יש בו ערך אחד undefined, ואם יוצרים משתנה ומאתחלים אותו ב-undefined, או לחילופין, יוצרים משתנה ולא רושמים, ולא מכניסים לתוכו שום ערך, בשני המקרים הטייפ של המשתנה יהיה undefined. כלומר, בין אם הכנסתי ישירות את המילה undefined או לא הכנסתי כלום, הטייפ של A undefined. טייפ נוסף שכדאי להכיר הוא object. בג'אווהסקריפט אפשר ליצור אובייקטים בצורה די פשוטה. כל מה שצריך לעשות זה new object. זו אפשרות אחת. אפשרות אחרת ליצור אובייקט היא פשוט לרשום var ob שווה פתח וסגור סוגריים מסולסלות. בשני המקרים האלה, בתוך ob נכנס רפרנס לאובייקט, והטייפ של המשתנה הוא אובייקט, ואת זה אפשר לראות אם ננסה להדפיס את מה שמחזיר האופרטור type of כששולחים את השם של המשתנה ob. נוכל לראות שזה אובייקט. כמו כן, כדאי לשים לב שאם שולחים גם פונקציה היא נחשבת לאובייקט, ואם שולחים לטייפ אוף שם של פונקציה, או משתנה שבתוכו רפרנס לאובייקט שמייצג פונקציה, אז גם אז, מה שטייפ אוף מחזירה זה אובייקט. כלומר, אם יש לנו פה נניח פונקציה פשוטה שמדעת לחשב ולהחזיר את הסכום של שני הערכים שהיא מקבלת נניח, אם אני ארשום פה את השם של הפונקציה הזו, מה שטייפ אוף תחזיר לי, זה את המילה function. אבל אני יכול לומר שיש טייפ אחד שנקרא object, ופונקציה נחשבת גם כן לטייפ object,
רק שספציפית האופרטור type of, כששולחים שם של פונקציה, מחזיר לנו את המילה function. ונשלח שם של משתנה שבתוכו reference לאובייקט, אני אקבל את המילה object, אבל בשני המקרים מדובר במשתנה, במקרה הזה אנחנו מדברים פה על המשתנה OB, שבתוכו יש reference לאובייקט כפונקציה, נחשבת לאובייקט לכל דבר.